רבותיי, צריך אדם, צריך לדעת להכיל כל דבר. אני לפני כמה זמן, שהייתי בתוך החדר, סגור, סיפרו לי שיש איזה מישהו שאני מכיר אותו. הרב, הוא קיבל קורונה, הוא בדיכאון אימים. בן אדם שאני מכיר אותו, בן אדם. שאלתי לו, מה קרה? בוכה לי בטלפון. אני לא יכול, אני משתגע. רוצה להגיד, מה קרה? הכל טוב, אני סגור בחדר. בסדר, שיעבור בעזרת השם. תרגע. לא יכול, לא יכול להכיל את זה, אני משתגע. לא, מסכן, אני לקחת כדורים, בן אדם נורמלי, קח כדורים של נפש, ותגיד, מה קרה לך? לא. רבותיי, אדם צריך לדעת לקבל הכל. לא להיבהל מכלום, שלא נתנסה. אבל לא להיבהל. אז, תאמינו שאם לא היו קוראים לזה קורונה, והם אומרים לזה שפעת, אז הוא לא היה נבד. יש, אני רוצה להגיד לכם, זה פשוט. יש, אנשים לא מבינים מה זה. אני אספר לכם מה זה קורה אצל דגים. אני מתעסק עם דגים כבר מאז שאני הייתי בן חמש. דגים באקווריום. ואני מכיר את המחלות שלהם. אני אסתכל על דג, אני אגיד לכם מה הוא חולה, מה התרופה שלו. אני יודע, מכיר דגים. אני יודע מה השם של כל דג. אנשים רואים אותי משתגעים, איך אני... בוא נראה, מאיפה זה רב הזה מבין, מבין. מבין בדגים. מגיעים את כל המערכת שלהם. גידלתי וגידלתי, וגם מים מלוכים, וגם מים מתוקים, ואני מכיר את כל המערכות, השתבח שם עולם. אז אני רוצה לומר לכם, רבותיי, דגים חדשים שאתה מכניס לאקווריום, אם אתה לא יודע להכניס אותם נכון, מקבלים סטרס. אתם יודעים מה זה סטרס? ברגע שדג חוטף סטרס, זה אומר בפחד. כשהוא נכנס לפחד, כל המערכת החיסונים שלו נעלמת. במים יש מלא חיידקים, מלא וירוסים. מלא, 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 מלא. יש מלא. עכשיו, אם הוא מקבל סטרס, ישר מה שיש במים נכנס בו, הדג הזה חולה מת. דעו לכם, אדם שנכנס לסטרס, יש דבר כזה שנקרא בגוף טראומה. אם הגוף קיבל טראומה, או הגוף קיבל עכשיו סטרס, פחד, המערכת החיסונית יורדת פלאים. יש אנשים ששומעים קורונה נבהלים, הוא שמע שהרופא אמר לו מאומת, זה לא מאומת, הוא מוריד את האלף והוו, זה מת. יש לו קורונה. אז יש לך קורונה, בסדר. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע לחפות קורונה? מה זה משנה, קוראים לגלל שקוראים לזה קורונה? לא, זה מסין. זה מסין. מישהו אמר לי, הרב, זה מחלה של סין. זה בא מסין, זה מחלה תפוקה. אתה יודע, של סינים כל דבר עובד רק יומיים. הוא אומר, זה יומיים וזה עובד.